אני מברך קודם כל על הכנס הזה, ואני מודה על האמת שכשנודע לי על קיומו, אני פניתי ביוזמתי למארגנים, כדי להעמיד את הכנס הזה על הדרך שבה מדיניות ציבורית מתעצבת, דבר שאני מלמד אותו מאז שפרשתי מהכנסת לפני 7.5 שנים, וחוק זכויות החולה הוא פשוט אחת הדוגמאות הכי מדהימות לעניין הזה. 1986, אני חבר בסיעה קטנה של 3 חברי כנסת בראשות שולמית אלוני, התנועה לזכויות האזרח ולשלום. הדבר הכי טבעי בעולם, התנועה לזכויות האזרח, זה לדאוג לזכויות האזרח גם כשהוא זקוק לטיפול רפואי. אבל תתפלו, וגם אני מתפלא, זה לא עלה, לא על דעתה של שולמית אלוני וגם לא על דעתי. אני הייתי חבר ועדת העבודה והרווחה והבריאות בכנסת, בראשותה של אורה נמיר, שהייתה מאוד פעלתנית ואגרסיבית, ומה שהיה בקהל הזה, קהל עבודה שיש רבים שיזכרו, הייתה שביתת האחיות הגדולה. 1986, בראשותה של אילנה כהן, אחיות בתי החולים ניהלו מלחמה באמת אדירה על תנאי עבודתן וחייהן, ועד היום כשאני עוקב אחרי אחותי שכל חייה הייתה מורה, וקלתי שהיא אחות בבית חולים, מצבן של האחיות טוב יותר משל המורות בגלל אותה מלחמה ארוכה, קשה, הייתי אומר אפילו כמעט אכזרית. אגב, אחרי זה הייתה שביתת הרופאים שהייתה עוד יותר חזרית, אבל גם היא הייתה בעיניי מוצדקת, עד כדי כך שהצטרפנו לשביתת הרעב של הרופאים דאז. אבל זה ממש רק הרקע. אחרי 18 ימים של מאבק מאוד מאוד קשה, הממשלה שהייתה מאוד גדולה, זו הייתה ממשלת עבודה, ליכוד, יחד 90 ומשהו, חברי כנסת בקואליציה, אז אתם יכלו לשבור את העצמות למי שהם רצו, נכנעת והולכת לקראת האחיות, ומתקיים כנס סיכום של האחיות בבנייני האומה בירושלים, ואני בתור מי שליווה את האחיות לאורך כל המאבק הזה, הוזמנתי על ידי המנהיגות לבוא לקראת חלק באירוע, ואני באתי כחוגג יחד איתן, והמרצה העיקרית שם הייתה שופטת הדסה בניתו, שלא הכרתי אותה מעולם, לא שמעתי אותה מעולם, והיא נשאה הרצאה שאני מודה על אמת שהיא פקחה את עיניי, והיא הראתה איך לאורך כל צרכיו של האדם הנזקק לטיפול רפואי, הוא מאבד את כל זכויותיו האנושיות. תראו, היום אני רואה פה הרבה צעירות והרבה צעירים, אתם לא תאמינו, אבל זה באמת היה מצב שבו היית נכנס למתקן רפואי, אני בכוונה אומר מתקן רפואי, כי זה גם מרפאה, גם בית חולים, גם חדר מיון, מה שלא עשית, תשב, תשתוק, התיק הזה נכון הוא שלך, אבל אסור לך לפתוח אותו, בתיק הזה אם כבר ראית, כתוב איזה מונח ב... לטינית או באנגלית או אני לא יודע מה, שאתה לא מבין אותו, אל תשאל שאלות, זה לא עניין שלך. התיק הוא לא שלך בכלל, התיק הוא שלנו. שלנו, של הבית חולים, של המרפאה, של הרופא, של מי שלא יהיה. אני יודע שהיום זה נשמע אנכרוניסטי, אבל זה נשמע היום אנכרוניסטי בגלל חוק זכויות החולה. אין בכלל מה לדבר, שבכלל לבקש second opinion, זה היה החטא בהתגלמותו. וזה, אתה אף כמעט מהמתקן הרפואי ברגע שבו אתה מעלה בדעתך בכלל לבקש דעה שנייה של רופא, ודאי וודאי שאסור לך לקבל את הממצאים של הבדיקה שאסור לך, כדי שרופא שני יוכל לראות מה יצא בבדיקה. זה בכלל לא שלך. זה הגוף שלך, זה הנפש שלך, זה החיים שלך, אבל זה לא שלך, זה שלנו. שלנו, של המתקן,
של המדינה, של מי שלא יהיה. ואגב, בעניין הזה לא היו הבדלים בין אף אחד לאף אחד אחר. קופת חולים כללית, כמו מכבי, הם, כמו משרד הבריאות, הם, כמו כולם. ואני אגלה לכם אפילו סוד. הייתי עדיין אז חבר קיבוץ בגן שמואל. גם בקיבוץ היית מגיע למרפאה, שזה הקיבוץ, כן, זה שלנו, זה... גם שם בדיוק אותו דבר. אין לך שום זכויות שלך, על גופך, על נשמתך. ואני מת אחרי ההרצאה, הייתי כל כך נפעם, כבר לא מההישגים של האחיות, אבל מהממצא שפתאום גיליתי, שאחרי זה עליתי לאחורי הבמה, והלכתי לשופטת בניטו, יחד עם עדינה מרק, זיכרונה לברכה, שהיא לימים גם הייתה מייסדת של אגודה לזכויות החולה, ובזכות ובצדק היא הייתה חברת מרץ רץ, אז עוד לא הייתה מרץ, הייתה חברת רץ שהייתה פנסיונרית של הדסה אחרי 25 שנות עבודה, באה לעזור לי, ועדת העבודה, הרווחה והבריאות, לענייני בריאות, מיד, וכבר התגייסה לטובת מאבק האחיות, עלתה איתי אליה לבמה ושוחחנו איתה, ואמרתי לה, כבוד השופטת, אני נדהם ממה שאת פה גילית. אז היא אמרה לי, תדע לך שזה אפילו עוד יותר גרוע. אמרתי, רגע, אז מה עושים? האמת, הייתי חבר כנסת צעיר בקדנציה הראשונה, לימים, קיימתי שם 25 שנים, חוקקתי חוקים אחרים לא פחות חשובים. מה עושים? אמרה לי, אין ברירה אלא לעגן בחוק את זכויות החולה. זה הדרך היחידה, אין שום סיכוי בעולם שמערכת הבריאות מתוך עצמה תמציא איזה קוד או כללים שהיא תעשה את זה. אמרתי, את מוכנה לעזור לי בזה? אמרה, כן. ישבנו עדינה מרקס ואני וניסחנו, באנו אליה, הצבנו. אתם בחיי לא תאמינו. כשהגשתי את זה, את הצעת החוק, שושנה ארבל אלזוינו, זיכרונה לברכה, הייתה שרת הבריאות, הגיעה למליאה, היא יכלה כמובן להעיף את הצעת החוק שלי ברוב ענק, אבל הם היו כל כך מבולבלים, שבאיזושהי דרך כזאת כאילו נתנה לגיטימציה לאנשים להצביע על פי הכרתם, ולא על פי שייכותם לקואליציה או לאופוזיציה. איכשהו הצלחתי להעביר את זה בקריאה טרומית, שזה זה השער של הכניסה לחקיקה, וזה עובר לוועדת העבודה, הרווחה והבריאות, ומתחילים לעבוד על זה. ומגיעים מנהלי בתי חולים, רופאים מרכזיים, המומחים של משרד הבריאות, וכולם מדברים איזה אסון זה הולך להיות אם החוק הזה יתקבל. מה זה יהיה? זה יהיה זוועה, כל חולה יתערב בעניינים, לא, ובתיק שלו, ומי הוא בכלל שהוא יעשה את זה בתיק שלו. כלומר, באמת התפיסה אז הייתה, אנחנו הקולקטיב, הכל, אתה, הפרט, כלום. משהו השתנה, אני מקווה מאז, לא הכל לטובה אגב, אבל בזה לפחות עשינו משהו. זה עבר גלגולים מאוד מאוד קשים, תוך כדי זה עלו כל מיני נושאים של השרב וכל מיני ויכוחים אחרים. אני זוכר את הדיונים האלה מאוד מאוד לטובה. התערבו לטובת העניין בצורה מאוד מאוד פעילה גם אורן אמיר, גם חבר הכנסת יאיר צבן, דאז לימים השר יאיר צבן. ואיכשהו הצלחנו להעביר את זה. סעיף אחד, אם אני לא טועה, זה היה סעיף 10, לא הצלחנו להעביר. זה היה הזכות למות בכבוד. פה היה וטו של החרדים ושל המפדל, בצורה כל כך בוטה, שהיה ברור לי לגמרי, או שהחוק עובר בלי זה, או שהחוק לא עובר. כי הם יכלו גם לכפות על הקואליציה, ליכוד ומערך ביחד, מה לא יהיה. ואז ויתרנו על הסעיף הזה, שאגב לימים עלה בהמשך, אם אני לא טועה, אפילו מספר פעמים בכנסת, אבל עד היום הוא לא מוסדר. משהו מוסדר, כן.
רבותיי, אני עוד מעט הרי שישב לשמוע, אתם תסבירו לי מה מוסדר. עד היום זה לא ממש מוסדר למיטב הבנתי, או לפחות לא מוסדר על פי הכרתי. אני חושב שעדיין, הרבה מאוד אנשים ברגעים ובשעות ובימים ובשבועות הכי קשים בחייהם, מביכים בחייהם, עדיין הם סובלים חרפה שלא מגיעה להם, כך לסיים אתכם, אבל אוקיי, זה, אני אשמח לדעת שגם בזה חלה התקדמות, אז גם בזה אני יכול לומר שלנו הייתה איזושהי דחיפה גם לכיוון הזה. אני לא בטוח, אגב, הסתבר לי, אמרו לי, ולא בטוח שאני צודק, שהבנתי נכון, שבכלל זה היה איזה תקדים עולמי, החוק הזה. שאין את זה בעולם. יש את זה? אז, בכל, אוקיי, תראו איך אפשר שחוק שבא להבטיח זכויות אדם, בסיסיות, יכול שיוולד מכמעט מקריות. כלומר, מה שאני בא לומר, ובזה אני מסיים, זה שלעיתים קרובות מאוד, באמת הייתי, אני חוקקתי את חוק שכר המינימום הראשון, את חוק הדיור הציבורי, שזה הרבה יותר מפורסם בשמי מאשר אפילו החוק הזה, וחוקים אחרים, חוק לעיתים קרובות נוצר גם באקראי. אני חושב שהיה הרבה יותר בריא, הרבה יותר נכון, הרבה יותר נבון עם שינוי מדיניות ועיצוב מדיניות. מן הסוג הזה למשל, הייתה יוצאת מתוך המערכת. זה לא יצא, אבל בואו נאמר לפחות, המערכת אז לא שמה וטו טוטלי, כי אז הייתה מפילה את החוק הזה, והיו דברים מעולם. זהו. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, רן.